שלום לכם ילדים יקרים, שמואל בייס, פרק י"ח, הולכים לסיים את השמואל בייס, את ספר שמואל. עוד כמה פרקים, י"ח, י"ט, חוף חוף על חוף בייס, עוד חמישה פרקים. ואנחנו אוחזים כאן שדוד המלך בורח מהבן שלו. הוא בורח מהבן שלו. והבן שלו בסוף רדף אחריו, כמו שהציע לו. כמו שהציע לו, לא אחיתופל גם הציע לו, הוא לא קיבל את הזה של אחיתופל. אחיתופל פגע בעצמו, אבל הוא שמע את העצה השנייה, והוא בא עכשיו עם הרבה מעם ישראל להילחם נגד אבא שלו. אבא שלו ברח לעבר הירדן, דוד המלך ברח לעבר הירדן, הוא עכשיו נמצא שם, וכבר למדנו בפרק הקודם שכמה שם הביאו לו אוכל, אם אתם רוצים תקשיבו לפרק הקודם, ודוד המלך בורח מהבן שלו, והבן שלו יוצא עם כל עם ישראל נגד דוד וכמה אלפים שהלכו איתו. דוד ברח וכמה אלפים הלכו איתו, ברחו איתו ביחד, כמה אנשים גיבורים, יואב בן צרויו הגיבור, אבישי בן צרויו, איתי, כמו שנראה כאן בהמשך, ברחו איתו גיבורים גדולים. אבל תראו מה ההבדל בין דוד לבין אבשלום הבן שלו. אבשלום הבן שלו ברח עם כל עם ישראל, הלכו עם כולם נגד דוד, אבל לא מצורה בסודרת. לא היה להם כנראה מספיק גנרלים טובים, לא היה להם מספיק שרי צבא טובים. ויפקוד דוד, בואו נתחיל, ויפקוד דוד אסום, דוד ספר את העם, סידר את העם אשר איתו ישעיו איתו ביחד, האלפים שהיו איתו, ויושם עליהם, הוא שם עליהם שאלה שהולכים ללחם נגד החיילים של עם ישראל שבאים ללחם נגד דוד כדי לתפוס את דוד, נגד אבשלום וחיל עם ישראל. דוד סידר אותם, ביוסם עליהם הוא סידר אותם מסודר, שורי אלופים ושורי מיועיס, מפקדים של אלפים וקבוצות של מאות, ודוד מסדר מלחמה מסודרת יפה, כי דוד היה איש מלחמות. וישלח דוד אסום השלישיס, וישלח דוד אסום, דוד שלח את העם השלישיס ביד יואב, שליש אחד מהעם הלכו עם יואב, והשלישית ביד אבישי בן צרויו, השלישית, שליש אחד ביד אבישי בן צרויו, אחי יויוב שהוא היה אח של יויוב, והשלישית ביד איתי אגיטי. והקבוצה השלישית, השליש השלישי, הם הלכו ביחד עם איתי אגיטי, וככה שלושתם יצאו להילחם נגד אבשלום ואלפי אלפי רבבות עם ישראל. ויאמר המלך אל האום, דוד המלך אמר אל העם, אל אלה שאיתו ביחד, יוצא יצא גם אני עמכם, גם אני הולך איתכם ביחד במלחמה נגד הבן שלי אבשלום, נגד כל עם ישראל, אלה שבאו ללחם איתי. ויאמר רום, העם אמר ביחד בשליחות לדוד, לא יצא יצא, אדוננו המלך אתה לא תצא, כי אם נויס ננוס, כי אם אנחנו נברח, אם אנחנו, בוא נגיד שאבשלום ינצחו אותנו, בוא נגיד ואנחנו נברח, לא יושימו אלינו לב, לא ידברו על זה שהיה ניצחון בידם. אבל ואם ימוסו חציינו, לא, ואפילו אם ימותו חציינו, בוא נגיד חצי מאיתנו ימותו, לא יושימו אלינו לב, לא ישימו כל כך לב אלינו. אבל אם אתה תבוא, זה לא יהיה טוב, כי אתו כמוינו עשרו אלופים, אתה שווה כמו 10,000 כמונו. אתה אחד שווה, ואם אתה חז וחלילה תיפגע, זה יצא שהם ניצחו, כי אתה עיקר. והטוב, ולכן עכשיו, טוב כי תהיה לנו מאיר לעזור. תהיה בבקשה בעיר, תיכנס לעיר בחדרה, תהיה שם, תעזור לנו, תתפלל עלינו, תן לנו הוראות, תן לנו ברכות, אתה תעזור לנו ככה. וככה אנחנו ננצח. ואמר עליהם המלך, אמר להם המלך, אשר איתיו בעיניכם אעשה. מה שאתם רוצים, מה שטוב בעיניכם אני אעשה, אין בעיה. ויעמוד המלך אל יד השער, המלך עמד ליד השער, וכל אום יוצאו למאויס ולאלופים, שרי מאות, שרי אלפים, יצאו למאות ולאלפים, להילחם נגד אבשלום, הבן של דוד, עם כל עם ישראל, עם כל החיילים של עם ישראל נגד דוד. ויצב המלך אס יויוב, המלך ציווה את יויוב אס אבישי ואס איתי. המלך ציווה גם ליואב, גם לאבישי, גם לאיתי, והוא אמר להם, למוער, והוא אמר להם, לאט לי לנער, לאבשלום, אני מבקש מכם, אל תלכו ישר להרוג את הבן שלי אבשלום, תנסו בכל זאת לשמור עליו, שהוא לא ימות. לאט לי,
תלכו ברוגע, לא בצורה מסוכנת. וכל אום שומו בצבויס המלך. המלך אמר את זה לא רק ליואב ואבישי ואיתי, הוא אמר את זה לכל המפקדים הקטנים גם. לכל השרים מאות, לכולם. ולכן כל העם ידעו את זה בצבויס המלך, אז כל השורים על דבר אבשלום. בגלל שהמלך ציווה לכל השרים, לכל המפקדים הקטנים גם, לכולם, כל השרים, כל מי שיצא למלחמה, המלך ציווה לכולם לאט לנער אבשלום, לאט לאט, לא להרוג אותו. תשתדלו לא להרוג אותו, עדיף לא להרוג אותו, כי דוד ריחם עליו, זה הבן שלו. ויצא יהום השודה לקרס ישראל, העם של דוד יצא לקראת עם ישראל, ותאי המלחמו ביער אפרים. המלחמה היה ביער אפרים? הרי אפרים היו בכלל בעבר הירדן הצד השני, מזרחה לתוך ארץ ישראל. אז איך הם הגיע פה יער אפרים? אז כתוב שהמקום הזה זה היה מקום ששבט אפרים היו יוצאים עם הכבשים שלהם שם לראות ביער הזה. אז לכן קראו למקום הזה יער אפרים. שם ביער אפרים היה כל המלחמה. והיינו כפו שום עם ישראל לפני עבדי דוד. דוד העבדים של דוד ניצחו ונקפו והרגו הרבה מעם ישראל. ותהי שום המגיפו גדולו ביום ההוא 20,000. 20,000 חיילים של עם ישראל נהרגו. זה המון! זה 20,000. ותהי שום המלחמו נופויצס. והמלחמה שם התפשטה על פני כל אורץ, על פני כל האזור שם. והיורוב היער לאכול באום, והיער אכל את העם יותר מאשר אוכלו החרב בהם ההוא. מה שעם ישראל נכנסו לתוך היער, בגלל כמו שאמרתי לכם בהתחלה, שאבשלום לא היה איש מלחמה, והם לא ידעו לנהל את המלחמה, והלכו המון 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 הלכו. אז זה כמובן הכל היה מהשם, הכל היה מעט השם, השם רצה שדוד ינצח, שדוד יהיה מלך, ואבשלום עושה משהו טעות. אבל היער, הרבה יהודים, הרבה עם ישראל, רצו חיילים, רצו לתוך היער, וזה אכל אותם. למה? קודם כל יש שם הרבה קוצים, הרבה מתו כי נפצעו, כי הם לא הכירו את היער, הם לא ידעו איפה לרוץ, לכל מיני מקומות, הם רצו על סלעים, נפלו ומתו המון המון, וגם המון חיות, המון חיות, הרגו המון המון יהודים, מתו יותר מ-20,000 בתוך היער, ויורוב, הרבה, היער לאכול באום מאשר אוכלו החרב בהם ההוא, יותר ממה שהחרב אכל, מה שהחרב של יואב וכל החיילים של דוד, אז היער הרג בהם יותר. ויקורא אבשלום לפני עבדי דוד, ויקורא, בדרך מקרה, פתאום קרה שאבשלום התגלה, פתאום רואים אותו עבדים של דוד, ואבשלום רוכב על הפרד, הוא רכב על חמור צעיר. ויובו היה פרד, והפרד הזה שהוא רחב על זה, טס מהר תחס שוי וחוילו, סוי וחוילו, מתחת לעץ אלה, מתחת לעץ של אוילו הגדולו, וכמובן שאבשלום היו לו שערות גדולות, כבר למדנו עליו הפרקים הקודמים שהוא היה נזיר, והיו לו שערות מאוד יפות, מאוד גדולות, ויחזק רוי שוי בו אילו. הראש שלו נתפס באילו, והייתן, וזה קרה שהוא נקלע, מסכן, בין השמיים ובין האורץ. הוא נשאר תלוי על העץ, בין שמיים ובין הארץ, איזה ייסורים, השערות שלו נתפסו, והוא נשאר תלוי על השערות שלו, והפרד אשר תחתוב, עובור, הפרד, החמור שהיה עליו, עבר, המשיך לנסוע, המשיך לדהור, והוא נשאר תלוי באוויר. ויר איש אחד, היה איזה איש אחד מהחיילים, של יואב ראה את זה, ויגיד ליואב, הוא אמר ליואב, אתה יודע מה קרה שם? הנה ראיתי אבשלום תלוי באילו, ראיתי ממש פה קרוב, הנה אבשלום הוא תלוי שם באילה, על העץ האילה. ויאמר יואב לא איש, המגיד לו, יואב אמר מיד לאיש הזה שאמר לו, והנה רואי איסו, אם אתה ראית אותו, ומדוע לא הקיסו אישום ארצו, למה לא הרקת אותו באותו רגע מיד על הארץ שיפול וימות? ואולי לא סס לכו עשרס כסף, אני עשור כסף, אם אתה היית עושה את זה, אם אתה עושה את זה, אני נותן לך 10 כסף, וחגורה אחת. חגורה אחת זה פעם היה חגורה, זה היה בעצם החגורה של הכלי מלחמה. חגורה זה היה עוד כבוד. אם אתה עכשיו הורג אותו, אני נותן לך 10 כסף, וחגורה אחת, לך תהרוג אותו.
ויאמר איש אל איוב, ולו אנוכי שקל על כפיי 1,000 כסף, אפילו שאתה תביא לי פה על הכף שלי פה 1,000 כסף עכשיו, לא אשלח יודי אל בין המלך. אני לא ירוג את הבן של המלך, כי באוזנינו ציוו המלך או ישחו. אנחנו שמענו שהמלך ציווה אותך, וסבישי וסיתי לאמור, הוא אמר לאבישי ולאיתי ולך, מי בנער באבשלום, בבקשה שמרו מי בנער באבשלום. הוא ביקש לכם שתשמרו עליו, בנער באבשלום, שלא תרגו אותו. אוי אוסיסי בנפשי שקר, אם הייתי עושה בנפשי שקר, אם הייתי הורג אותו, הייתי עושה שקר בנפשי. הרי בוא נגיד שהייתי הורג אותו, בוא נגיד אם הייתי הורג אותו, בוא נגיד, הרי המלך ידע את זה, אני לא ירוג אותו, כי המלך הרי ידע בסוף שאני הרגתי, וכל דבר לא יכוחד מן המלך, והמלך הרי כל דבר ידע בסוף, הוא ידע מי הרג אותו, הוא ידע שזה אני, ואתו תסייצב מנגד. ובוא נגיד שהמלך בסוף יתפוס אותי, יגידו לי, למה הרקת? אתה לא תגיד, שטן, אתה אמרת. אתה תיתן שהרגו אותי, נכון? ויאמר איוב, אמר לאיש הזה, לא יחין או יחילו לפניך. אם ככה, אני יותר לא אשכנע אותך. אני לא אתחנן אליך מדי הרבה לבקש ממך להרוג אותו. ויקח 3 שבותים בחפוי, ולקח 3 חיצים בכף שלו, ויסקועים בלב אבשלום, ויואב עצמו תקע את החיצים האלה בלב של אבשלום, עודנו חי בלב אילו, כשהוא עדיין היה חי, תלוי על העץ, עדיין חי. הלך יואב ותקע לו את בתוך הלב שלו 3 שבטים, 3 מקלות כאלה מיוחדות. ויוסוי בו עשורו נאורים, והגיעו לשם עוד 10 סובבו שם עוד 10 נערים נויסי כלי יואב, שאלה שסחבו את הכלים של יואב, ויקו את אבשלום, כי הוא עדיין נשאר קצת חי, אז הם יקו אותו והם יסעו והם הרגו אותו. ויסקה יואב בשופר, יואב לא רצה שיהרגו סתם עוד אנשים, אין כבר יותר סיבה למלחמה, ניצחנו את המלחמה, הרגנו את אבשלום הבן של דוד שבא למרוד באבא שלו, הרגנו אותו, לא צריכים יותר סתם, יואב תמיד רחם שלא ימותו סתם אנשים. ולכן יואב תקע בשופר, ויושב עום מרדוף אחרי ישראל, וכל העם שלו כבר לא צריכים יותר לדוב אחרי ישראל, ניצחנו, הרגנו את אבשלום, כי חוסך יואב וסום, כי יואב רצה לחסוך שימותו סתם אנשים. ראינו את זה כמה פעמים שיואב עשה את זה, מי שלמד את הפרקים הקודמים, ראינו כמה פעמים שיואב לא רצה שימותו המונים סתם. ויקחו את אבשלום, והנערים שלו לקחו את אבשלום, וישליחו איסוי ביער אל הפחס הגדול, זרקו אותו לתוך בור גדול, ויציבו עולוב גל אבונים גדול, ועשו שם גל אבנים גדול מאויד, וכל ישראל נוסו איש לאולוב, ועם ישראל, כל עם ישראל שבאו להילחם עם יואב, הם ברחו לאוהלים שלו, הם באו עם אבשלום, הם ברחו לאוהלים שלהם, כל אחד האוהל שלו, בגלל שאבשלום נהרג, ואבשלום כשעוד היה חי, אבשלום ידע, הוא רצה מאוד מאוד שיהיה לו שם גדול, אבשלום, כי הוא ידע שאין לו ילדים כמו שנראה בהמשך, ואבשלום לא כך, אבשלום לא כך, ויצב לוי בחיוב כשעוד היה חי, אס מצבס, הוא לקח איזה מקום גדול כזה, מצבס, מצבה גדולה, אשר בעמק המלך, כמו שהיו נוהגים השרים, השרים, שרי המלחמה, שרי הצבא הגדולים אצל הגויים, גם היו נוהגים ככה, שמושים לעצמם כאלה מצבות כאלה מיוחדים. אז גם אבשלום בנה לעצמו כזה מצבה, כי אומר, אין לי בן, הרי לי אין בן, לא היו לו ילדים, הרי מצד שני למדנו שהיו לו 3 ילדים, אז יש כתוב כמה דברים, יש דעה אחת שהם מתו, ויש דעה אחת שזה, הם לא הלכו, לא משנה, הם מתו, אז לכן הוא ידע שאין לו, אין לו בן, ולכן בגלל שאין לו בן, אז הוא רצה שישאר שם שלו, אבשלום, בעבור הזכיר שמי, כדי שישאר זכר לשם שלו, ויקרא למצבו על שמוי, ולכן הוא קרא למצבס, ויקרא למצבס על שמוי, הוא קרא למצבה הזאת על השם שלו, ויקרא לו יד אבשלום, כתוב במדרש שיש שם סימן של יד כזה שהוא השאיר שם עד היום הזה, עד היום הזה שכתבו את הנובי, יש גם היום טוענים, יש מדרש טוענים שזה היד אבשלום ליד הר הזיתים, ששם זה המקום שאפשר לראות את זה עד היום, יד אבשלום, אומרים שזה המקום שהוא המצבה שהוא בנה לעצמו. עכשיו, אחרי שאבשלום מת, היה כהן אחד, כבר למדנו עליו בפרקים הקודמים, קראו לו אחימואץ, הבן של צדוק הכהן.
הוא ראה שאבשלום מת, אומר, ואחימץ בן צדוק אומר, אורוצונו, אני רוצה לרוץ בבקשה, הוא אמר ליואב, שהוא רוצה לרוץ, ואבשרו את המלך, אני רוצה לבשר למלך, כי שפוטו ישם מיד אויבוב, שהשם שפט אותו לטובתו, נגד האויבים שלו, מהיד של האויבים שלו, בזה שמתו האנשים, וגם הבן שלו מת, המורד שלו מת. ויאמר לו יואב, יואב אמר לו, לא כדאי לך ללכת, כי אתה איש חשוב, ואם אתה תלך לדוד, דוד יראה אותך, הוא יחשוב שאתה בא לבשר לו בשורות טובות. כי אנשים חשובים באים לבשר רק בשורות טובות. אנשים פשוטים מבשרים בשורות רעות. ואם אתה תבוא, הוא יחשוב שאתה מבשר בשורות טובות, ואז בסוף אתה תגיד לו בשורות רעות, אז הוא יחז והוא לא יהיה לו טוב. ויאמר לו יואב, יואב אמר לו לאחימץ, לא איש בשורה אותו. אין לך בשורה טובה מיוחדת, היואים. אין לך, אתה לא בא לבשר לו בשורות טובות. היואים הזה. ובישר אותו ביום אחר, כדאי לך לבשר לו את זה פעם אחרת. כל כך אתה רוצה ללכת למלך, תעשה את זה פעם אחרת, לא היום. והיום הזה לא יתבשר. לא כדאי לך לבשר היום למלך, כי על כן בן המלך מייס. אתה צריך להבין שזה בשורה לא טובה, שהבן של המלך מת. מה תגיד לו? שהבן של המלך מת? ובמקום זה, ביום יואב לקושי, היה שם איזה חייל אחד מקוש, סתם איזה חייל, שהיה שם שהוא הגיע מארץ קוש, יש דעה אחת שבגלל הצבע האור שלו, אז יואב אמר לו, לך אגד למלך, לך תגיד אתה למלך, אשר רואיס או את מה שראית, שהוא רצה שהוא יודיע את זה למלך, בשורה לא טובה, שהוא יודיע למלך. והשתחו חושי, החייל הזה, הקושי, השתחווה ליואב, ויורו יצבו רץ מהר, הוא שמח שהוא הולך לבשר, שהוא זה שהולך להגיד לדוד המלך, להיכנס למלך ולהגיד לו את הבשורה הזאת, שהקבוצה של דוד ניצח, וכל עם ישראל ברחו, והבן שלו נהרג. ויוסף אויד אחימץ בן צודויק. אחימץ ניסה עוד לשכנע את יואב, ויאמר אל יואב, הוא אמר לי יואב, ואימו, לא משנה מה שיהיה, אורוץ או לא, אני רוצה לרוץ, בבקשה, גם אני אחרי הקושי, אני רוצה להשיג את הקושי ולהגיע לפניו, אני גם רוצה להגיד לדוד את הבשורה הזאת. ויאמר יואב, יואב אמר לו, לא מוזה אתה רוץ בני, למה אתה רץ? ולכו אין בשורה מויצס, אין לך בשורה מיוחדת, אין לך בשורה טובה, חבל שאתה הולך. ואימו, הוא מנסה לשכנע עוד פעם, לא משנה מה יהיה, ואימא, מה שיהיה, או רוץ, אני רוצה לרוץ. ואומר לו, רוץ, אז תרוץ. ויורוץ אחימץ דרך הכיכור, אחימץ חץ דרך הכיכר, ויעבור ירס הקושי, והוא עקף את הקושי. ודוד יושב בין השערים, דוד ישב בין השערים, איפה שהוא היה, וילך הצופה אל גג השער, הצופה שנמצא, שמסתכל כל הזמן למרחקים לראות מה קורה, מי שהיה אחראי לבדוק מה קורה, אם אנשים מתקרבים, סונים, הצופה הלך אל גג השער, הוא הלך לגג של השער כדי לצפות, אל החומה, הוא הלך על הגג של השער של אל החומה, ויסועס עיני ורים את העיניים שלו ויער, והנה איש רוץ לבדו, הוא ראה אחד רץ לבדו, ויקרו הצופה, הצופה מיד קרא, ויגיד למלך, הוא אמר למלך הוא רואה שמישהו בא, ויאמר המלך, אם לבדוי, אם זה אחד מגיע לבד, בשורה בפיו, כנראה שיש לו משהו לבשר לי. וילך הולך וקורב, והבן אדם הקושי הזה הלך והתקרב. וירא הצופה איש אחר רוץ, ואז הצופה ראה עוד אחד רץ, ויקרו הצופה לשוער, הצופה קרא לשוער ויאמר, הנה איש רוץ לבדוי, הנה, יש פה שם אחד רץ לבד. ויאמר המלך, גם זה מבשר, גם הוא הולך לבשר לנו. ויאמר הצופה, אני רואה את מרוצץ הראשון, אני רואה את מי שרץ הראשון, מי שמשיג, כמרוצץ אחימץ. זה אותו סוג הליכה, הריצה כמו של אחימץ בן צודק. כי יש כאלה שאפשר לראות עליהם לפי ההליכה שלהם. ויאמר המלך, איש טוב זה. אחימץ הוא איש טוב. ואל בשורות אויבוי, כנראה, כמו שיואב פחד, שהוא יגיד, שהמלך יחשוב שזה בשורה טובה, וכנראה שהוא בא להגיד לנו בשורה טובה, ויקרו אחימץ, ואחימץ קרא, ויאמר אל המלך, והוא אמר למלך, שלום, וישתחו למלך, והוא ישתחווה למלך, לאפו ועל הפנים שלו, ארצו על הרצפה, ויאמר, והוא אמר, ברוך השם אלוהי ככו, ברוך השם אלוהי ככו, דוד המלך, אשר סיגר את האנשים, שהוא סיגר את האנשים, הוא סגר את האנשים אשר נוסו את ידום באדוני המלך, אלה שהם רצו להרים את הידיים באדוני המלך ולמרוד בו, השם סיגר אותם בידיך, והרבה מהם בסוף מתו והם ברחו. ואמר המלך, והמלך ישר שאל, שלום לנער לאב שלום?
האם לנער אבשלום, לבן שלי, לילד לאבשלום, טוב לו, הכל בסדר איתו? ומה אחימץ? אחימץ אמר, רואיסי אהומוינה גודויל לשלוח את סבד המלך יויוב וסבדכו. אני ראיתי שכל ההמון הגדול שלחו את העבד של המלך למלחמה ואת העבד שלך, ולא ידעתי מה, אני לא יודע בדיוק מה קורה שם. ואם המלך טויב, סויב, תסתובב, יסצב קוי, תתייצב פה לידי. ויסויב, הוא יסתובב, וימויד ועמד ליד המלך. והנה הקושי בו, בינתיים הגיע הקושי, הגיע החייל, מי שהגיע מארץ קוש, בו, ואומר הקושי, יתבשר אדוני המלך, אני רוצה לבשר לאדוני המלך, כי שופטכו השם, כי השם שפט אותך לטובה, היום מיד כל הקומים הולכו, מיד כל אלה שרוצים לקום נגדך. ואומר המלך אל הקושי, השולוים לנער לאבשלום, הכל בסדר עם הנער, עם הבן שלי לאבשלום? ואומר הקושי, הקושי אמר, יהיו כנער, כמו שקרה לנער שלך, אויבי אדוני המלך, ככה יקרה לאויבים של אדוני המלך. וכל אשר קומו עליך לרעו, וכל מי שקומים עליך לרע, שיקרה להם מה שקרה לנער שלך. דוד הבין שהוא אמר, שאם, שהלוואי שיקרה לכל האויבים שלך מה שקרה לנער, אז כנראה שהוא מת. ככה מסתיים לנו ככה הפרק. ככה אנחנו סיימנו את הפרק י"ח, שאנחנו עכשיו לא יודעים מה דוד יעשה כשהוא שמע שאבשלום מת. מה קרה? מה הוא יעשה עכשיו? ומה קרה עם כל המלחמה? מה קרה עם דוד חזר בחזרה? הבן שלו שמרד בו מת, נהרג. מה יקרה עכשיו איתו? מה עכשיו יהיה עם דוד? דוד יחזור להיות מלך? את כל זה בעזרת השם נלמד בעזרת השם בפרקים הבאים, להתראות בפרק י"ט. גם אני מחכה מאוד מאוד, אז בואו נחכה לפרק י"ט ונלמד ביחד.